הקטנים והגדולים, כתבה ריקי זקן. גם הקטנים, גם הגדולים, בכל יום מגלים דברים חדשים. גם הגדולים מוצאים חברים חדשים. גם הגדולים אוהבים לשחק. גם הגדולים לא מכירים את כל החוקים של כל המשחקים. מה שלא יודעים, פשוט לומדים. גם הקטנים, גם הגדולים, בכל יום מגלים דברים חדשים. פרפרים נדירים, עפים וחולפים. פרפרים נדירים, שווים אחרים. כל פרפר מרגיש, ולכל פרפר יש בית. וכל פרפר רוצה אהבה. אין חכם כמו מי שניסה. לכל פרפר ישנו מסע. והוא אף לא אף כל יום אל תוך יום חדש. מלא ערים, מלא הרהורים, מלא חששות, מלא לבטים. גם הקטנים, גם הגדולים, לומדים צעדים חדשים. כל יום עושה את כולנו יותר מרוצים, יותר חכמים, יותר שמחים. כי זה כיף ללמוד דברים חדשים. גברת זמר, הגברת ששרה לפרות שלה, כתבה ריקי זקן. גברת זמר, זהו שמה של הגברת שאוהבת פרות יותר מכל דבר. גברת זמר, כך קראו לה, לגברת המזמרת שירים לפרות שלה. לשוק היא נכנסת וכולם כבר מכירים, זוהי הגברת אשר על הפירות שירים. ומחכים כולם, קהל גדול, וגברת זמר פוצחת במחול. ומחול קניות לה גדול. גברת זמר מתחילה, פרות בסל היא ממלאה, שרה להם, שרה לה. לה לה לה, פרות טובים, מתוקים וחשובים. לה לה לה, כל פרי נפלא. לה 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 לא, לי ולה. גברת זמר שרה לפרות שלה. מביטים בה מכל עבר, היי הביטו, זוהי גברת זמר. צוחקת בננה ומבריק האגס, מתוק העננה ליד עיניו ותפוח זהב. לה לה לה, כל פרי נפלא.
לא, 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 לא. לי, אלא. גברת זמר שרה לפירות שלה. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעורבבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב. הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם.
האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. המפלצות החמודות שלי, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום שתי מפלצות לבדן רצות בין הפרחים בשדות. שתי מפלצות חמודות, האחת לבשה ורוד, השנייה לבשה סגול. רצות לצד ימין, רצות לצד שמאל. הן רוצות להיפגש באמצע השביל, ואינן מצליחות. באמצע השביל יושב שם אני, צופה מן הצד, ממתין אולי, הן יצליחו לבד. אך מי שפגש פעם מפלצת, כבר יודע טוב, מפלצות לא יודעות לחשוב. ריחמתי על המסכנות, הרי לא כל יום פוגשים במפלצת אמיתית, מפלצת המנסה להיות ידידותי. ואותי תמיד הזהירו, אמרו לא לסמוך על המפלצות, אמרו זאת מפני שהן חסרות רגשות. בזהירות התקרבתי, ביקשתי מהן לעצור, הסברתי זה מה שעושים כאשר רואים בור. המפלצות החמודות קפצו לבור בכל זאת, מפני שזוהי דרכן של מפלצות כמובן, לרוץ לשם, לרוץ לכאן. אז התחפשתי למפלצת ירוקה, רצתי ימינה, רצתי שמאלה. באמצע חיכה לי הפרפר. המפלצות החמודות שלי, פעם ראשונה הן רואות פרפר, יפה תואר. וכל אשר ביקש הפרפר זה לשוב לביתו ולהיות מאושר. עצרתי ליד פרפר, בשקט התיישבתי. המפלצות אשר חשבו שאני מפלצת כמותן ישבו לידי כאן. ישבנו לנו שלוש מפלצות בין הפרחים בשדות. מעלינו שר פרפר בגאווה שירים על אהבה.
מגדל עטתים. כתבה ריקי זקן. מגדל עטתים הוא איש מחמדים, מפזר מתיקות לכל הכיוונים. הוא מגדל עטתים ביזע, הוא מגדל עטתים בטבע. עטתים אדומים, עטתים מושלמים. מגדל עטתים, שמחתו מרובה, אל המטה הוא נכנס ובא. מגדל כל עטות באהבה. צועד הוא לאט, לא מחיש, לא מאיר, ואוהב הוא בלט, כל עטות הוא מכיר. מגדל עטתים, סמוק וזורח. מגדל עטתים הוא איש שמח. מדקלם ודקלום על עטות שברח, איכן הוא הילד שיבוא ויקח עטות שברח. ברח לו עטות, ברח, איכן הוא הילד שיבוא ויקח עטות שברח. מגדל עטתים הוא איש שמח כל כך. עטתים אדומים, עטתים מושלמים. חושך ואור. כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד חוזר לאור. לפעמים אני תר את החושך, מתעייף, ישן ושב לאור. יש קסם בחושך, רק בחושך, באות הצלליות. ויש להן ריקוד מיוחד, הן רוקדות את ריקוד השקט לאט. והן צוחקות כאשר אתה נותן להן יד. לפעמים אני מחפש את החושך, וכשאני מוצא אותו אני רץ מיד אל האור. אילנית מגלה את האור. כתבה ריקי זקן. בעולם החושך גרות צלליות, שחורות מתגלגלות, מטפסות על קירות, תרות אחר האור. שם גרה גם אילנית, ילדה חמודה וסקרנית, ילדת צללית. בין כוכבים מטיילת, על האור מרחוק מתבוננת, מתקרבת ונזהרת, עם האור אילנית משחקת. ואילנית רוצה באור לגעת, אך בכל פעם אילנית מתקרבת והאור נעלם. פשוט וככה, הוא קם, ויותר לא שם. יום אחד, בשביל החלב, מצאה אילנית מפתח זהב, לא שייך לחתול ולא לארנב.
את המפתח לקחה אילנית, הניחה בתיבת הנגינה, ליד הרקטנית, והלכה לישון. חולמת כיצד תתעורר מחר, לחפש את האור אשר בו כל כך רוצה לגעת. האור אשר בכל פעם שהיא מתקרבת הוא נעלם, פשוט וככה הוא קם, ויותר לא שם. אילנית על האור חולמת, כמעט נרדמת, ולמיטתה מתגנבת מנגינה מוכרת. תיבת הנגינה פתוחה, הרקדנית מסתובבת. ומפתח הזהב, היכן הוא עכשיו? אילנית בחושך אינה מצליחה, כמעט שבוכה. אילנית הקטנה אינה מבינה, לפתע מבחינה. באור קטנטן, אור זוהר בפינת החדר, אילנית מתקרבת, והוא מסנבר. ואסור לה לגעת, אם היא תיגע, הוא ייעלם, והאור במפתח, לאן הוא לוקח? האם למקום שמח? אילנית, ילדה אמיצה וסקרנית, ילדת צללית, הושיטה ידה, ביקשה מהאור שישב לידה. החושך סביבה החל מתפזר, האור נעשה זוהר יותר. אילנית התבוננה כלא מאמינה. מה שמפריד בין עולם החושך לעולם האור זו קרן אור דקה ושקופה, אשר מרשה לעצמה להיות חשופה. בעולם החושך גרות צלליות, ורק ילדת צללים אחת הצליחה לגעת באור. והיא מספרת לכל, אם היא הצליחה, גם אתה יכול. ניוטון וכוח המשיכה. כתבה ריקי זקן. יום ראשון ראה ניוטון את השמש בחלון. יצא ניוטון לטיולון. השמש נחה על דשא ירוק, ציוצים מגיעים מרחוק. ניוטון שקע בחלומות. שוכב בין שמש לירח, באפו נעים הריח, ניוטון שמח. בין ירוק ובין פרחים, בין עצי התפוחים. ישב, נשען לאחור, ונח. ואופס, הוא טרח,
מהעץ צמח תפוח. ואופס, הוטרח, זה היה מהר כל כך. ניוטון את מחשבותיו האחרות שכח וחשב רק על התפוח שצנח על הקרקע במאונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך צונח תפוח במאונח? לא לצדדים, לא למרומים. נושר לו תפוח במאונח, לקרקע צונח. חשב לו ניוטון, מדוע דווקא כך? ניוטון צפה בכוכבים, החל בחישובים. מצא וגילה ושיתף את כולם שיש כוח משיכה בעולם. אל הים, כתבה ריקי זקן. שירה רוצה ללכת אל הים, מפני שחלף זמן ושירה לא ביקרה שם. ושירה אוהבת את הים. נזכרת שירה איך פעם היא גרה בים. ובים קרה הכל, הרעש והשקט הגדול. שירה רוצה ללכת לבקר את הים הכחול, כי גם הים כעס עליה, כי הים בעצמו התגעגע אליה. והים רצה לקרוא לה ולא ידעו איך. רצה הים להזמין את שירה בין גליו להשתכשך. רצה הים להזמין את שירה אליו, אל העומק, אל השקט הלא ידוע, סביבו דגים שוחים, סביב שקט עמוק ואחר. הים מכיר את שירה, והים על שירה לא יוותר. הים שלח לשירה געגועים הישר אל תוך הלב. כך קמה לשירה ורצתה להגיע לשם. שירה אוהבת את הים. והחול עוד זוכר את כפותיה, גם החול התגעגע. החול זוכר את צעדיה. הים קורא לשירה להגיע בתוך צדף גדול, תמון קולו. מרחף בדהרה אל ליבה של שירה. ושירה רוצה לשם, כמה שירה צועדת אל הים.
ילדה פרפר, כתבה ריקי זקן. זהו שיר קצר לילדת הפרפר. יש לה כנפיים כמעט מגיל שנתיים, והיא פרפרי אומרת, יום אחד עוף לשמיים. והיא צוחקת, גם כאן טוב לעוף בינתיים. יום יום בעצלתיים אני מביט בה, והיא עפה, אין כמותה, יפה. אנו מספרים סיפורים על פרפרים, היא מקשיבה בקשב רב עם כנפיה על הגב. הדרך מלאה כוכבים זוהרים, זוהרת ילדה מהירה בדרכים. מגלה עוד כוכב, דורכת על אבן, סוללת דרך באבני חן ורוב פנינים. וכאשר יגיע היום ועל עולם פרפרים, תרצי לשמוע עוד. לבשי רק עוד פעם את כנפי הפרפר שלך המיוחדות. לבשי את כנפי הפרפר, גלי כיצד הוא שר. רפרפי בכנפייך בחדר הקט, ובשקט הביט בך, ובאורך שגדל. שמוליק אוהב נרקיסים, כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח בכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שיתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים, הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח,
ובין דיצה לדיצה. אמר לי, בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. לילה שקט, כתבה ריקי זקן. כאשר השקט בא לשבת, הקרוסלה איננה מסתובבת. שקט בא, עוצר, השקט בלחש מדבר. השקט בא, עם הכוכב חייכן. השקט בא, הדליק אור קטן. כוכב בהיר, יצא כוכב לשיר. שקט בו חבק, אל נא תתרחק. נתקרבל בתוך שמיכה, והשקט בתוכה. השקט בא אל תוך הלילה. תמיד מביא השקט רגע יקר, יותר מכל דבר. שקט שקט, בוא חבק, אל לא תתרחק. נתקרבל בתוך שמיכה, ושקט בתוכה.